להשתולמן, והנה כבר בא הלב. רוח, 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 למה לא תשכב לנוח? מהבוקר להשתולמן, והנה כבר בא הלב. עכשיו לסערה הגדולה, כבישים חסומים, הצפות ובמיוחד רוח חזקה מאוד שגרמה היום נזקים כבדים, עצים ועמודי חשמל קרסו, מחר יהיה אפילו עוד יותר סוער. הנה, יואו! יואו, יואו, יואו! בחברת החשמל התקבלו מאות פניות בשל קווי מתח שניזוקו והשאירו אלפים ללא חשמל. הטכנאים בילו שעות רבות על במות הרמה, וגם ברגעים אלה נמשכים המאמצים להשיב את הזרם לכלל הלקוחות.